גייז, מה קורה? אז כנראה שאתם מאוד מוזרים כמוני אם אתם לחצתם לראות את הסרטון הזה ואתם רוצים לראות איך האור שלי נראה תחת מיקרוסקופ. היום אנחנו ננסה לצלם את הסרטון הזה עם תאורה טבעית כי אני רוצה באמת שהצבעים יהיו כמה שיותר חיים ואמיתיים, אז אנחנו נקווה ונרזיק מהאצבעות שהעננים ישתפו איתנו פעולה והשמש והכל. אז רכשתי את המיקרוסקופ כי אנחנו מוזרים ואנחנו אוהבים לראות דברים מוזרים שקשורים לאור. אני לא יודעת מה איתכם, אני מאוד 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 מרותקת מכל הנושא שזה אור, בגלל זה אני לומדת על קוסמטיקה כל הזמן, אני כל הזמן מנסה להעמיק עוד ועוד ועוד את הידע שלי בנושא הזה, כי זה נושא שסופר מעניין אותי, ואני חושבת שזה פספוס מאוד מאוד גדול שלא הלכתי להיות רופאת אור. אני חושבת שכל זה מגיע מזה שאני באמת סבלתי המון המון שנים עם הפנים שלי, עם אקנה, עם חטטים, עם אקנה שהייתה טאטורית מאוד כואבת, מאוד פגעה בביטחון העצמי שלי, אתם מכירים את הסיפור. חייבת להגיד לכם שאתמול בלילה הייתי בטיפול פנים אצל הקוסמטיקאית, אז עשינו כבר ניקיון של שחורים, עשינו פילינגים, התחדשות לאור, ולכן בגדול האור שלי אמור להיות מאוד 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 נקי ואנחנו נוכל באמת לראות נקבוביות, אבל אני בטוחה שיש פה ושם כמה שחורים קומודונים שאולי הקוסמטיקאית פספסה ואולי נוכל למצוא כמה כאלה. אז אני מתרגשת, אבל לפני זה, רגע, אנחנו צריכים להכריז על זוכה להגרלה של כל המתנות מהסרטון הקודם, אני לא אפתח להראות לכם. זה היה במה נסגר 2018. אנחנו ניקח את הלינק שלך ואנחנו נכניס את זה לתוך המערכת. פייסט. 3,000 יוניק קומנטרס. והזוכה היא ענבל איזביסקי. לא מפסיקה לראות את הסרטונים שלך, תודה ענבל. חמודה. אמרת לא מוצא אותו. רגע. כן, לא עובד. אתה לא באמת מחובר ל-USB, אז אתה ועוד אם לא באמת חיברתי עד הסוף. ומתחילים. בואו נוריד את זה. יש לזה מין מגן. מה זה עושה? מה זה עושה? זה הפוקוס? מגניב. אוקיי, בואו נעשה את זה על 1,000. לא, זה האור, ככה מתפקסים, אומייגאד, טוב, האור שלי נקי, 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 כמו שאמרתי לכם, תראו איזה מגניב, ככה נראה האור, תראו את כל הפיגמנט, יש כאילו, יש לי מלא נקודות, תקשיבו, זה נזק של שמש נראה לי. אומייגאד, פתאום היה לי רעיון. אנחנו חייבים לעשות סרטון כזה שאנחנו מסתכלים נגיד על האור של עמנואל תחת המיקרוסקופ. הנה, אפשר לראות. אתם רואים את כל הכתום הזה? זה כאילו פיגמנט. מה זה שיער? איך, אוי, מה זה? מה זה? זה שחור? מה זה הנקודה הזו? יו, אני חייבת לראות אם רואים את זה בעין. לא רואים את זה בעין. בוא'נה, זה חור! יו! ככה נראים החטטים שלי. רגע, תקשיבו, אני בהלם! הנה, יו, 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 רגע, בוא נתפקס עליך, הנה, אוקיי. אז זה בעצם כל הצלקות אקנה שנשארו לי. אומייגאד! עכשיו, בטוח שאני אהיה ממש מבוגרת. כאילו, זה ממש יבלוט. אימאלה, מה זה הדבר המגעיל הזה? אתם רואים אבל שהאור שלי קורן? תקשיבו, אני לא צוחק, האור שלי קורן. זה כנראה בגלל כל הטיפוח והטיפול פנים אתמול, אבל תראו איזה גלו יש לאור שלי. אוי, מה זה הדבר המגעיל הזה? אתם רואים את השערה? בואו נלך למקום ש... אוי, הנה, הצהורה עוזבת אותי, עננים. טוב, אז אם ראינו שערות, אולי אני אלך למקום בפנים שאני יודעת שיש הרבה שערות, כי הרבה זמן לא עשיתי שפם. Oh, this is gonna get real. בוא נלך... Oh my god! Oh my god, איזה דוחה. אוקיי, אתם רואים שיש לי פה נקודה אדומה, אז בואו נראה, זה בעצם היה חצ'קון שכבר עברי.
יש שם קצת סימן שנשאר, אז בואו נראה אם נמצא את זה. כל האזור הזה נורא אדום ומגורה. הנה זה, איך, אתם רואים איך זה מחלים? טוב, האמת שזה כבר כמעט החלים לגמרי. באזור האף תמיד יש נגבוביות, אז בואו נראה אם אנחנו נמצא את הנגבוביות ואיך הם נראים. זה אזור שגם אגב נורא נורא כואב לי להוציא שחורים, אז אני לא נותנת לקוסמטיקאי של מיכל לגעת באף שלי אף פעם. הנה. יו. הנה הנגבוביות. אוי, אתם רואים את כמו וריד אדום כזה? זה הקופוז שיש לי, זה כאילו מין כלי דם כאלה, שיש לי על האף. יש לי, הנה אתם רואים אותם? יו. האזור הזה, אבל אפשר לראות שכאילו האזור הזה יחסית נקי מפיגמנט, כאילו אין לי פה פיגמנטציה על האף, אתם רואים? אתם רואים את ההבדל? טוב, תקשיבו, זה רואים אבל את הפרשת השומנים כאילו, בקטע אחר. איך, עוד שערה קטנה. אתם רואים את הנקודות? אז אלה בעצם הנגבוביות. הנה, וואו, ממש רואים את הכלי דם, זהו. זה כמו וריד כזה, אתם רואים? יואו, איזה מטורף. הנה, ממש רואים אותו טוב. הנה, גם פה יש לי, אתם רואים? יואו, איזה קטע. באזור הזה יש לי מלא. הנה שחור. או, זה לגמרי שחור. לגמרי. תקשיבו, מה אם אני אוציא אותו? ואנחנו... תקשיבו, אני כל כך הולכת להוציא את השחור הזה. ואנחנו הולכים להסתכל עליו כי אני כזאת מגילה. טוב, אז לחצתי טיפונת על האף וזה אזור שתמיד כזה. יש לי שם מלא סבום וג'יפה, אז בואו נראה איך זה נראה. אומייגאד, ראיתי. זה מגיע. אומייגאד, זה כזה דוחה. לא, אתם קולטים את זה? זה נראה כמו תולעים. איך. תראו איך זה יוצא מהאור. יו, אז זה בעצם סבום, זה בעצם השומנים שיש באור, שאני חושבת שאפשר לראות שכאילו הסבום שלי יחסית הוא נקי, אני חושבת. אם זה היה נראה לכם הרבה יותר, מה המילה, כאילו מלוכלך, כשזה, הנה תראו איך זה ממש יוצא מהאור. אם זה היה יותר מלוכלך, אז זה בעצם כאילו שיש שם לכלוך ובקטריות שמתחילות לגדול על זה, אז זה הופך לחצ'קונים, כן, אומייגאד, אתם רואים איך זה ממש יוצא מהאור? איזה דוחה. אבל תגידו, זה לא מעניין, אני כאילו לא יכולה להפסיק להסתכל על זה. כאן יש לי ממש את הכתם של הפיגמנטציה, אז בואו נראה איך זה נראה. אתם רואים שפה יש לי כאילו אדמומיות, קצת כזה צלקות, ויש לי פה פיגמנטציה. אז בואו נראה את הפיגמנטציה. הנה, זה ממש, הנה. יואו, אתם רואים את הפיגמנטציה, אבל אפשר לראות שמרחוק זה נראה כמו גוש, אבל כשמתקרבים רואים שזה כבר מתחיל כזה להתפרק. טוב, אני מטפלת בזה, אז נראה לי הדברים שאני עושה באמת עובדים. איזה מגניב, איך יש שערה שחורה שם? אתם רואים שיש לי גם שיער בלונדיני וגם שיער שחור על הפנים? יופ. יש לי גוונים על הפנים. כרגע, כמו שאמרתי, הכל נקי, אני בלי מייקאפ, ממש רואים את השערות הגדולות, השערות הקטנות. אפשר לראות את הגבות בצורה ממש ממש טובה. רגע, איפה הגבה? הנה, הלכה לי לאיבוד. יואו, תראו את הגוונים שיש לי בגבות. יש לי ממש שערות בלונדיניות, שערות שחורות. בגלל זה אומרים שזה ממש טוב כשממלאים את הגבות, תראו איזה יופי. כשממלאים את הגבות, אז כאילו זה נראה הכי טבעי שבאמת משתמשים בכמה גוונים. נכון, יש לדיור ג'ל זהב כזה ששמים בגבות? תקשיבו, בגלל זה כל כך מתאים לי, כי תראו, יש לי ממש זהב בגבות. יואו. אז יש לי כאן מין נקודה של כמו שומן כזה, אני לא יודעת מה, אבל זה שם כאילו שנים, וזה לא משהו שאפשר ללחוץ עליו, הוא לא יוצא. בואו נראה איך זה נראה. הולי. איזה מוזר, כאילו מה זה הדבר הזה? זה כמו אור, זה נראה כמו אור שהתייבש ומתחת היה תקוע שומן. מה זה הדבר הזה?
זה? יש לי כאן גם מין פלולה קטנה כזו, בוא נראה איך זה נראה. Oh my god! זה הפלולה שלי! מה זה? תראו איך זה נראה! יו! זה אפילו ירוק כזה, איך זה נראה כמו... אני רוצה להגיד כמו מה זה נראה, זה נראה... זה מגיל. תראו, אני לא מאמינה שאני עושה את זה לעצמי, אין סיכוי שאני אעשה את זה לעצמי בלי שמיכל תעשה לי את זה, אבל לטובת הסרטון אני חייבת. אוקיי, הוצאתי אותו פה, על המצח. אני לא מאמינה שאני מראה את זה לעולם ולאינטרנט. נכון, כאילו בתחילת ההיריון, אז כאילו יש כל מיני תמונות כאלה של איך שהעובר מתחיל. זה כאילו, זה ככה זה נראה, זה אשכרה דבר חי. כאילו יש לו בפנים של לבן, ומבחוץ הוא פשוט עטוף במין בריכה של ג'יפה. תראו את כל הנגבוביות שלי, הנה זה נגבוביות. ששואלים מה זה נגבוביות, זה. וכל החורים הקטנים האלה שיש באור, נגיד באף יש מלא, למי שיש לו אור שמן, אז באמת יש הרבה יותר באזור האף. לא, חזרנו לקופוז, הנה. יאו, בוא נתפקס עליך. מגניב. ממש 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 מגניב. עכשיו אני מרגישה שאני יכולה לעשות את זה כל היום, ואני בטוחה שלכם זה לא מעניין, אני בטוחה שג'אנגו מסתכל עליי ולא מבין מה קורה איתי. תקשיבו, זה היה מעניין בשבילי בקטע אחר, אני אפילו לא יכולה להגיד לכם כמה, חוץ מזה שהשמש באה והולכת והורסת לי את הסרטון, אבל אני חייבת לדעת אם זה היה כל כך מעניין בשבילכם כמו שזה היה מעניין בשבילי, וזה נתן לי ככה רעיון אולי לעשות סרטון כזה כשאני מסתכלת על האיפור שלי תחת המיקרוסקופ, וכמו שאמרתי, אולי נשווה את האור שלי לכל מיני אנשים אחרים, וזה יכול להיות נורא נורא מעניין לראות כאילו מה קורה לאור שלנו עם הזמן, עם השנים והכל. אז עד כאן לסרטון הכי מוזר ומגיל שעשיתי בערוץ שלי ever, אני חושבת. אני מקווה שעדיין תאהבו אותי אחרי הסרטון הזה. Please, no judging, no judging. שיהיה לכולם סוף שבוע מהמם וחם ונעים ויפהפה, ואם אתם עולים לצפון לראות את השלג ואת כל הנופים המעממים, סבלנות וזהירות, אנחנו הולכים להיות בירושלים. אז תעקבו ב-Behind the Backstreets ותוכלו לראות את כל מה שעובר עלינו בסוף שבוע. אני אוהבת אתכם. ביי!